שמה? איך שהאמרת את זה, תשמע, אני גדלתי על זה. וואי, וואי, שתהיה בריא. תשמע לא היה לי. אלי, סמרר אותי. זו אשכנזיה. ואני פולניה. וואי, וואי, באמת. וואי, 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 וואי. איזה יופי. אבל אתה פשוט, אני כל הזמן אמרתי, הדמעות ככה היו. לא, לא, הקול שלך. הייתי מתרגשתם. הקול שלך, אי אפשר. אתה מרגש ברמות, ברמות, אני אומרת לך. תודה, תודה. אבל אתה תודה רבה, תודה. באהבה. משהו, משהו, משהו. באמת, אחת הבחירות הכי טובות שהיו לנו. וואו, באמת, עד כדי כך. אין כמוך. אין כמוך. מרגש, מרגש. תשמע, תראה מה עשית פה. כולם דמעות. מה זה? יש לך שתהיה בריא, איזה קול. ועם המורלים שאנחנו אוהבים, אתה יודע, כל הניחוח הירושלמי, תודה רבה. הקורדי. כן. תודה רבה לכם, באמת. כיף לשם, וכיף. שמחות, בטח. חפלו, בעזרת השם עוד יהיה. אמן, אמן. אחלה.